כל אדם לפי גודל דרגת ביטחונו בקדוש ברוך הוא, כך גודל התביעה עליו. איזה ביטחון צריך בקדוש ברוך הוא? אם השם רוצה יביא את זה. הכל זה בידי השם. ביטחון מלא. אדם גדול בודק, זה מאלוקים. אם השם רוצה שנשמע את זה, זה השם. תמשיכו לעלות, תמשיכו להתחזק עד שתזכו לעוד שכינה. לראות בכל דבר ודבר יד השם. אחד מהיסודות החזקים ביותר, אחרי שאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, צריך לפתוח בו לגמרי. לפתוח בקדוש ברוך הוא בכל מצב. בכל מצב. ואגיד לכם את האמת, זה קשה, זה לא קל. ביטחון זה לא רק להגיד אני בוטחת בשם. זה לא להגיד אני בוטח בשם. זה לא ביטחון. להגיד שהוא בוטח. להגיד אחד שהוא בוטח, זה לא אומר כלום. אני אתן לכם דוגמה. אם יבוא אליי מישהו, יגיד אתה בוטח בי, אני אגיד כן. תן לי 10 שקל, תן לו. אם יבקש 100,000 דולר, לא יתן לו. אתה בוטח בי. כלומר, ביטחון זה מידה שיש לה גבולות. אנחנו משלים את עצמנו כשאנחנו אומרים שאנחנו בוטחים בשם. אם היינו בוטחים בשם, לא היינו כועסים אף פעם. אם היינו בוטחים בשם, לא היינו דואגים אף פעם. ביטחון בשם זה ביטחון שממש... סבא מנוברדוק היה עובד על ביטחון. הוא היה במכתבים חותם את השם שלו בית בית. מה זה בית בית? השם שלו היה יוסף. מה זה בית בית? בעל ביטחון. כך היה חותם את השם שלו. הוא היה עושה תרגילים בביטחון. זה לא קל. ביטחון זה מאוד קשה. היה עושה תרגילים בביטחון. להתרגל, לפתוח בשם. ידוע הסיפור בעולם הישיבות שפעם אחת הוא הלך ליער ללמוד כל הלילה. הוא היה בטוח שיתנו לו נר, יהיה לו אור שם ללמוד. ביער, מי יביא לו אור? מאיפה יהיה אור? וכשהנר שלו נגמר, הוא רק הסתובב ככה לקחת ביד מן השמיים ונתנה לו נר, נתנו לו נר קטן, והנר הזה דלק כל הלילה בלי להיגבר, ככה נשאר אותו גודל, וכל הלילה דלק. אז הוא לקח את הנר הזה בבוקר לתלמידים, תראו מה זה ביטחון. ושם את זה בסלון שלו, להראות לכולם ביטחון. תראו, הנה הנר הזה. שנים. עד שפעם הייתה שריפה, וזה נשרף עם כל השכונה. אז הוא אמר להם, כשהייתה שריפה, בשמיים שרפו את כל השריפה בגלל הנר הזה. למה? ביטחון לא צריך הוכחות. זה דבר פשוט. מה אתה מראה נרות? איזה ביטחון זה? אתם סיפרתי לכם פעם את הסיפור עם הביטחון שלו, סבא ונוברדוק, הביטחון שלו, היה מעל הטבע. פעם אחת הוא הלך תחנת הרכבת, ושם לא רוצים להיכנס בלי כרטיס. אי אפשר לשלם בפנים. זה לא קרה כרטיס. הוא אומר, יש לו ביטחון בשם, שמישהו יכניס אותו עם כרטיס. אין יכניס לו עם כרטיס. גויים שם. בקובנה, באיזה עיר. טוב, אז הוא יושב, קורא בספר. בא אליו איזה יהודי, אומר לו, נו, שלום, לאיפה אתה נוסע לקובנה? אומר, טוב מאוד, ברלין, נוסע לאיזה מקום. אמר לו, קנית כרטיס? למה עוד רבע שעה עושים כבר דגלים ירוקים? קנית כרטיס? אומר לו, בעזרת השם יהיה בסדר. ומה יהיה בסדר? אתה כרטיס. אומר לו, אי אפשר להיכנס, זה שוער. אומר, השם יעזור. מה, זה משוגע? מה זה השם יעזור? אתה צריך להיות כרטיס. מה השם יעזור? השם יעזור, הוא אומר. ממשיך לקרוא. שעה 4, הרכבת מתחילה ככה, זהו, מדגלים, סבים לו לנסוע. אז הוא אומר, תקנה כרטיס. הוא אומר לו, השם יעזור. מה השם יעזור? צריכים לזה, הרכבת נוסעת, השם יעזור. זה הבן אדם, אמר, איזה יש לו עסק עם אחד, מה, איזה מין עסק יש לו? רחם הלך, קנה לו כרטיס, לאן שהוא צריך. אמר לו, בוא בהר תכנס, הפעם אני קניתי לך, הפעם הבאה אל תעשה שטיות כאלה. אמר לו, הפעם הקדוש ברוך הוא שלח אותך, הפעם הבאה יש לך משוגע אחר. ביטחון בשם זה משהו, אבל צריך לעבוד על זה. ביטחון צריך לעבוד על זה. רבי ישראל ביסלנט היה בעל ביטחון גדול מאוד, והוא, רבי ארון קוטלר היה מספר תמיד את הסיפור הזה שהוא יודע איפה זה קרה. רבי ישראל ביסלנט היה ויכוח פעם בישיבה שלו ביסלנט, אם ביטחון בשם זה רק על מה שצריכים לאכול ולשתות, בגדים לחם לאכול, בגד ללבוש, או ביטחון זה אפילו על מותרות. אז הוא אמר, ביטחון זה אפילו על מותרות, למשל. אז הוא אומר, מה ביטחון? השם יביא לך ביטחון מותרות? אחד רוצה קדילק, יביאו לו קדילק. הוא אמר, כן. אז התחילו להתווכח, אז רבי ישראל ביסלנט רצה להראות להם מה זה ביטחון. מה זה כוח של ביטחון. רבי ישראל רצה להראות להם, לתלמידים, מה זה כוח של ביטחון.
הוא אמר להם, אני יש לי ביטחון בשם יתברך שמו לעד, שיהיה לי שעון זהב. באירופה שעון זהב לפני 150 שנה, זה היה יקר יקר יקר, שעון זהב, שעון בלי זהב. שעון זהב היה דבר נדיר, רק אריסים, אריסטוקרטים, נסיכים, היו מלכים, שעון זהב זה היה יקר מאוד. הוא אומר, אני יש לי ביטחון שלי שעון זהב. איפה לך שעון זהב? אני ככה יש לי ביטחון. הם מתווכחים איתו על שעון זהב, פתאום נכנסו קצינים רוסיים, נכנסו, פחדו שיש, מה זה, פשיטה של הבולשוויקים, מה קרה? נכנסו קצינים רוסיים לישיבה, אמרו, מי זה הלמדן הכי גדול פה בישיבה עכשיו? מי זה הלמדן הכי גדול? הלמדן הכי גדול היה רבי סלנט. אמרו, זה הוא, רבי סלנט. הוציא המפקד הגדול שעון זהב חדש, מבריק, אמרו, תקרא. כולם בישיבה השתגעו, הרגע, עליי מתווכחים על השעון זהב. אמרו להם, איפה באתם? אולי זה מלאכים? אמרו לו, אנחנו קצינים מהבסיס הצבאי פה, בסיס צבאי של רוסים. ואיזה חייל יהודי נהרג בתאונה, והוא יתום, ואימא שלו לפני שהיא מתה נתנה לו שעון זהב מתנה. אז הוא עכשיו מת, אין לו למי, אז הוא אמר למפקד הרוסי לפני המוות שלו, הוא הלך למות. אמר, יש פה ישיבה של יהודים. לך לישיבה, תן את השעון ללמדן הכי גדול, הבאנו לך את השעון. הוא קיבל שעון תוך שניות, עוד לא הספיקו להתווכח, שם שעון זהב. וכל החיים שלו יחזיק את השעון, להראות לכולם את השעון זהב. איי, כל אדם, לפי גודל דרגת ביטחונו בקדוש ברוך הוא, כך גודל התביעה עליו. כל מילה מיותרת, כל השתדלות מיותרת, יכולה לגרום לו כזה צער, סבל בל ישוער. אני ממש המום מהיסורים של יוסף הצדיק. כתוב, במדרש רבה כתוב דבר והיפוכו. למה? אתם יודעים איזה ביטחון היה יוסף הצדיק? איזה ביטחון גדול בשם היה לו? והיא ניקץ שנתיים ימים, ופרעו חולם. אומר המדרש רבה, והיא ניקץ שנתיים ימים, אשרי הגבר אשר שם מבטחו בשם. אשר שם בשם מבטחו. זה יוסף, ששם מבטחו בשם. ולא פנה אל רהבים, לא פנה למצרים. ועל ידי שאמר לשר המשקים, וזכרתני וזכרתני, אמר לשר המשקים, תזכור אותי, נתווספו לו שתי שנים. אז המדרש הזה לא מובן. בהתחלת המדרש אומרים חזל, שאשרי הגבר אשר שם מבטחו בשם, מי זה יוסף הצדיק? אשרי הגבר אשר שם מבטחו בשם. מצד שני, ולא פנה אל רעבים, אמר לשר המשקים, תזכור אותי. אם לא פנה אל רעבים, למה אמר תזכור אותי? אז המדרש מתחיל בגדלותו של יוסף וגומר שהוא נענש עוד שתי שנים. באמת רבותי היקרים, אם נתבונן, באמת, קצת להתבונן בגדלות של אבותינו, ללמוד מהם. יוסף הצדיק, הוא ראה בכל דבר את יד השם. כזה ביטחון, כזה אמונה שהכל זה מהשם, אי אפשר לתאר לנו. אתם יודעים שהאחים לקחו אותו, זרקו אותו לבור. זרקו עליו אבנים, בור מלא נחשים ועקרבים. הוא נהיה חיוור כמו סיד. בסוף בצורה מושפלת ביותר ירד למצרים, נמכר לעבד. 10 שנים שמו אותו שם במצרים בבור, על לא עוול בכפר. והוא שמח, והוא עליז, כל הזמן. אותו הציל. ובבית פוטיפר, אשת פוטיפר, כמה ניסה לענות אותו. כמה ניסה לענות אותו. וכשהוא פגש את האחים שלו, אחרי שאבא שלהם יעקב אבינו נפטר, מה הם פחדו? הם פחדו, אם השם ישיב לנו יוסף, אשר גמלנו איתו לרעה. הם פחדו שיוסף עכשיו יעניש אותם, אחרי שאבא מת. אז הם התחילו להגיד ליוסף, וזה לא אמת, אמרו לו, אביך, פחדו ממנו, אביך ציווה לפני מותו, תסלח לעוון אחיך. והיו בוכים. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, אני לא מבין אתכם, אתם לא מכרתם אותי. אתם לא זרקתם אותי לבור. לא מכרת, אז מי מכר אותו? השם. אתם התכוונתם, השם התכוון לתורה, זה הכל השם. כשהם מכרו אותו, שימו לב רבותיי, הם מכרו אותו, הם זרקו אותו לבור, הם הורידו אותו, הוא אומר להם, זה לא אתם. הוא שכנע אותם, זה לא אתם, זה הקדוש ברוך הוא. תראו איזה ביטחון בשם. ואשת פוטיפר, שרצה לשרוף את נשמתו, איזה תחבולות הייתה עושה להפיל אותו בפח? איזה תחבולות, איזה תחבולות, איזה תחבולות, איזה תחבולות הייתה עושה? ואשת פוטיפר אומרת לו, אני, מה היא עשתה להפיל אותו, לשרוף את נשמתו? בכל יום ויום, הייתה אשת פוטיפר משדלתו בדברים, בגבדים שלבשה לו שחרית, לא לבשה לו ערבית. בגדים שלבשה לו ערבית, לא לבשה לו שחרית. אמרה לו, היא שמע לי. אמר לה לב. אמרה לו אשת פוטיפר, היא הבעל הבית, היא הנסיכה, היא השולטת עליו. הוא עבד.
אמרה לו, אני חובשת אותך בבית האסורים, אני אשים אותך בבית סוהר, אני צריך לפחד. אמר לה, השם מתיר אסורים, זה לא את, השם מתיר אסורים. אמרה לו, הרי לי כופף את קומתך, אני אשים לך קרש, תהיה עקום עד שתהיה גיבנת, ככה. אמר לה, השם, זו כיף כפופים, אני מעברת את עיניך, אני עושה אותך עיוור, אני אוציא לך את העיניים עם מחמד. אמר לה, השם, בוקח עברים. נתנה לו 1,000 כיכרי כסף, ולא רצה לשמוע לה להתחתן איתה, לא להיות אותה בעולם הזה ולא להיות אותה בעולם הבא. למה? הוא אמר לה, אם אני אהיה איתך בעולם הזה, בעולם הבא אני אהיה איתך גם כן, לאחים שלי יהיו בגן עדן, אני בגיהינם איתך. כך הוא אמר לה, את רוצה שבעולם הבא אני, למה אתה רוצה להתחתן איתי? אמר, התורה שלנו עשה להתחתן עם חמורה ולא פחד ממנה. מה שעשתה, איזה ביטחון היה לו, איזה ביטחון להגיד, יכלה להרוג אותו בשנייה. מה אתה מדבר כאן? הייתה הורגת אותו, לא רוצה, הייתה הורגת אותו. למה קשה עוד יותר לראות אותו, עוד יותר כאן, הייתה הורגת אותו. לא פחד שום דבר. אדם שכבר שנים לא בבית, אדם שסבל בבור, סבל, סובל, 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 יכל מילה, הטוב, אמרה נהרוג בעלה גוי, רשע מרושע, הייתה הרוג אותו, התחתן איתו, התחתן, יגייר אותה. סבל בבור מלא סירחון, מלא ריקבון, וחטאתי לאלוקים. איזה ביטחון, למה? למה הוא החזיק מעמד? שום בן אדם לא מחזיק מעמד. אין בכוח אנוש להחזיק מעמד. למה הוא החזיק מעמד? למה הוא ידע, זה לא היא, זה הקדוש ברוך הוא. זה לא היא שמה אותו בבור, זה לא היא מנסה אותו, לא היא, בורא עולם מנסה אותו. הוא כל הזמן היה במחשבה, זה הקדוש ברוך הוא. הוא ראה בכל דבר יד השם. לכן אפילו אחרי 10 שנים בבור, כל אדם גדול היה נשחק, היה נהרס בבור, שאחרי שבוע אני משוגעים. נהרסים, הוא החזיק מעמד. למה? והיה בשמחה אחרי 10 שנים. איך הוא פתר את החלומות אחרי 10 שנים? פתר את החלומות ברוח הקודש, ואין רוח הקודש לא רע אלא מתוך שמחה. הוא היה בשמחה בתוך בור מסריח, בור, זה לא עם חלונות, בור תחת על המים, ביו, בלי אמבטיה, בלי בית שימוש, בלי שיש גרנית מאיטליה, מוזייקה, אני צריכה מטבח, למה גן עדן כבר יש לי, עכשיו נשאר רק מטבח. כל אדם היה נמס, כל אדם היה נערץ, יוסף הצדיק מחזיק מעמד. למה? למה הוא ידע הכל, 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 זה הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה זה ביטחון? אנחנו חושבים, אין לנו 1% בביטחון אנחנו, 1%. הגמרא אומרת שפעם אחת הייתה גזירה ברומי. הרומאים, מלכות הרשעה, גזרה על עם ישראל לבטל תורתם, לעשות להם משהו. את מי נשלח? מישהו מלומד בניסים. נחומיש גמזו. אומרת הגמרא בתענית, לקחו את נחומיש גמזו, אמרו, אתה תלך שם עם המלך, תסתדר. אספו כסף, נתנו אנשים לתכשיטים שלהם, את הכסף, את הזהב, מילאו קופסה מלאת זהב, פנינים, כל הכסף הזהב שלהם שמו בארגז. לקחו על החמור של נחומיש גמזו, זה זקן ככה, בקושי כל הזמן תהילים ביד שלו, תלך אתה לרומי על חמורים, תעשה לו, תבטל את הגזרה. בדרך הוא ישן באיזה בית מלון, באיזה פונדק, שם הרשעים גויים, ישן עם הקופסה שלו, עם החמור שלו. הגנבים האלה אומרים, זה הזקן החציאל הזה, יש לו קופסה, מעניין מה יש לו קופסה הזו. האדם לוקח איתו, מה לוקח איתו? תפחת, בקופסה, סוגר אותה. פותחים, התעברו, מרוב עוש, התעברו, איך שפתחו את זה. הקופסה מלאה פנינים, יעלומים, זהב, כסף, תכשיטים. לקחו לו את זה, את הקופסה, שלא ירגיש, מילאו את זה עפר. עפר, שמו עפר, לקחו את הזהב. אמרו, לא ירגיש. הוא בבוקר, רואה קצת עפר על ידו, פותח, רואה, שמע ישראל. לקחו לו את הזהב, את התכשיטים, את הפנינים, מילאו לו עפר מהאדמה, עפר עם תולעים, עם סלעים. מישהו אחר, מה היה עושה? חוזר. אומר, רבותיי, נגנבתי, שדדו אותי, הולך לחברת ביטוח. והחומיש גם זו המשיך בדרך. למה? גם זו לטובה. איך אתה הולך למלך רומי, תפתח לו עפר, יתלו אותך, יכניס אותך בקופסה. איך אתה הולך למלך רומי עם עפר, נכון או לא? גם זו לטובה. ויצא מזה טוב. איך יצא מעפר טוב? איך? להיכנס למלך רומי עם ארגז עפר? גם זו לטובה. הלך למלך רומי. בא למלך רומי, היהודים רוצים שאתה תבטל את הגזרה, והביאו לך מתנה. מתרי היהודים יש להם שכר, באמת צריכים להתחשב בהם. פותחים על יד בבית הלבן, שרים, יועצים מכל העולם, כל אחד מכל מיני פסקן, כל מיני מדליות, מלחמת העולם השנייה, השונה, נפוליון, הכל מלחמות. פותחים את הקופסה, רואים תולעת יוצאת ככה. וואי, איזה הכל עפר, בוס, מסריח, לחנוך. וואי, היהודים צוחקים עליי? אמרו, אני ארוג עכשיו את כולם. לא רק זה, אני ארוג את כל היהודים. פתאום בא אחד מהשרים עם מדליות, שר הראשון.
מי זה השר הזה? אליהו הנביא התחפש ליועץ שלו. היועץ שלו היה לו שפעת, לא בא באותו יום. והוא בא, يعني אליהו הנביא בא בתור יועץ, דיבר רומאית. אליהו הנביא בא להציל אותו ואת היהודים. אמר לו, תשמע, אתה לא יודע, היהודים אתה לא מכיר אותם. אולי זה עפר של אברהם אבינו. אברהם אבינו כתוב, היתן כקש נידף קשתו. אברהם איך היה נלחם? לוקח עפר זורק ויהיה הפצצות אטום. לוקח עפר זורק, כקש, איך היה כובש על אברהם לבד? לוקח קצת עפר, עושה ככה, נהיה תותחים. אולי זה עפר של אברהם אבינו? אומרת הגמרא, באמת יש לי עיר לא נכנעת. אנשים קשים, לוחמים אמיצים. תנסו, לקחו את הקופסה עפר, הלכו עד קרוב לגבול, לקחו קצת עפר, זרקו. נהיה תותחים, חומה נפלה, הכל טוט, טוט, בום, בום, התפוצץ כל העיר, כבשו אותה בשנייה, אמרו למלך, תשמור על העפר הזה. למה העיר נכבשה בשנייה? נהיה תותחים. כן? מילאו לו את הקופסה הזהב, יהלומים, תיקח ליהודים בחזרה. יצא מזה טובה או לא? אם היה מביא זהב, היו מפסידים את הזהב. ככה הביא עפר, נתנו להם זהב בחזרה. טוב, הוא לקח את הזהב, אותו דבר שם על החמור צד שני, ישב באותו פונדק. אני הייתי מוסר אותם למשטרה. ישב באותו מקום. מה זה אמונה? ישב באותו מקום. אלה רואים, לא רק שהוא לא מת, חזר עם קופסה. אמרו, מאיפה אתה בא? איך, מה עשו לך שם? אומר, מה אני אגיד לכם? שמו לי עפר, תותחים, פצצות אטום. והמלך כבש כל העולם מהעפר הזה. עשה אותי, מילא לי זה זהב. וואי, אמרו, זה העפר שלנו פה בחצר, כל כך, כל כך תותחים, לא ידענו? אמרו לו, שילך, הם מילאו סקים. סקים, אמרו, זה עפר מפה. הגויים האלו מילאו סקים של העפר הזה. מילאו סקים, סקים. אמרו, המלך ייתן לנו זהב, סקים יהלומים. באו למלך, היהודי שהיה לך, ואנחנו גנבנו את הזהב, שמנו לו עפר מפה, ונהיה תותחים, פצצות אטום. כן, כתבו בעיתונים. זה העפר שלנו, יא חביבי. שמנו שומרים מסביב, משמרת חזקה, למה זה העפר שלנו, יש לו סגולה תותחים. קודם כל תעצרו אותם. עצרו אותם. נראה אם צוחקים על המלך. לקחו את העפר שלהם, המלך זורק את העפר, נכנס לו בעיניים, מסכן. נהיה עיוור, אומר, משוגעים, איזה עפר תותחים. לא תנסה מהארגז השני. ונהיה לו בקינים בראש, נשפח על העפר עליהם, הכל התלכלך. אמרת, חתכו לכולם את הראש, חתכו לכולם את הראש. אז מה קרה יצא מזה טובה? גם הרשעים של ישראל מתו, וגם שלחו להביא בחזרה את כל הזהב. איזה ביטחון צריך בקדוש ברוך הוא. אם השם רוצה, יביא את זה. אלא את בוטחת בבעלך. הכל זה בידי השם. אם השם רוצה, צריך לפתוח בביטחון, אבל מלא בשם. ביטחון מלא. מלא, ואל בינתך אל תשען. אתם יודעים את הסיפור. רב משה אלשיך, פעם אחת בצפת אמר בשיעור, אמר מי שיש לו ביטחון בשם, יכול ללמוד תורה בשקט בשביל ביטחון חזק, השם ישלח לו פרנסה לתוך הבית. אבל ביטחון, הצדיקים המן היה מגיע להם עד הבית, הרשעים היו עולים חיים על הערים. הבינוניים מחפשים ברחובות. אבל מי שצדיק היה בא לו המן לתוך הבית נכנס. אז הרב אלשיך הקדוש אמר, מי שיש לו ביטחון, השם שולח לו את זה, אין לו מה לדאוג. היה אחד חתייר מסכן, היה עובד עבודת פרך. הוא ואשתו, היה, אז לא היה גז, אבישר גז, נפט, לא היה. עצים, אני זוכר, הייתי עובר מהשוק לבית, היינו רואים אנשים מוכרים עצים בשביל לבשל, בשביל להסיק, היה עצים, מוכרים חבילות עצים. הוא מסכן היה יוצא לשדות, עם גרזנים, עובד כמו חמור, חוטב עצים, כושר חבילות, בא מוכר אותה, בשביל איזה עבודת פרק עם החמור שלא מסכן, להביא משהו לאכול. הוא שמע את הרב אומר, הרב אמר, מי שיש לו ביטחון בשם, לא צריך לפחד, לא צריך ללכת, לדאוג, השם יביא לו את זה תוך הבית. אבל מה אני עובד כל כך קשה? מה הייתי רב קשה? אני, הרב נאמן עליי. בא הביתה, כל יום הולך לעבוד, מביא אשתו עצים, אוכל. אומר, את מאמינה ברב? כן, בטח. הרב אמר, יבוא האוכל לבית. איך יבוא? אז לא היה משלחים. היום משלחים לא מסתדרים. בקיצור, איך יבוא האוכל? אומר, אל תדאגי, הרב אמר, יבוא, יבוא. מה, הרב יודע מה שהוא אומר? יבוא, יבוא. לא הלך לעבוד. חודש שלם, מכרו את הכסף שהיה בבית, מכרו משהו. נו, עכשיו מהאל כבר אוכל, אין לחם בבית. אומר, הביטחון, אני ביטחון עד הסוף, לא באמצע הדרך. טוב, מחר את החמור. אמר, הנה, איזה ביטחון, מחר את הביזנס. מחר את החמור, מחר, את העגלה. היה לו עגלה עם חמור שכותף עצים, בא איזה מחמד, מחר לו את החמור, חי עוד חודש. נו, עכשיו אין לך עגלה, אין לך כסף, נו, עכשיו מה עושים? ואתה יכול להביא עצים אפילו. אבל יש לי ביטחון, אבל. יש לי ביטחון, זה בניות הכי טובות. אני יש לי ביטחון, השם יביא לי לבית, ככה רב אמר. יושב בבית, מאיפה יביא לו אוכל עכשיו? טוב, הגיע המצב שלא היה לו לחם לאכול. ממש ככה, יום שלם היו בצום שניהם. פתאום החמור שלו בא מלא עפר עם העגלה ליד הדלת של הבית. הוא רואה חמור מלא עפר, מלא זה. איך החמור שלו? מה קרה לו? התחיל לשפוך את העפר, ראה ארגזים מלאים זהב. השתבח שמכניס אותם מהר הביתה. חיים זה עד היום.
500 שנים. חיים זה, מאיה, הערבי הזה, הלך, המשיך לעבוד בעבודה של היהודי הזה, לחתום עצים. אמר, אני חותם עצים ביער. אז הוא הולך חופר, חופר, לחפש פחמים, לחפש עצים. ראה מכרות זהב. מילה, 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 מילה ערבי. מילה, עד שנפל עליו גוש הרג אותו. שם נשאר עד היום שם. החמור, מסכן, יש כי אקבל צריך לביתה. אז הוא אומר, מה, הלך לבד, איפה הוא ילך? הוא נגיד, הולכת אצל החסיד הזה. הלך אצלו הבית. הוא לקח את הזהב והשאיר לעולם. אבל זה צריך ביטחון. יוסף הצדיק, אתם זוכרים, כתוב שוויר אדוניו כי השם איתו. מה זה וייר אדוניו כי השם איתו? הוא בכל דבר, כל דבר ראה את יד השם. השם, כשהוא רצה אדוניו מים פוסרים, בדיוק היה יוצא לו מים פוסרים. רצה משהו ממנו בדיוק, מה שהוא ביקש בדיוק, בדיוק, צוננים, צוננים. מה שהאדון ביקש, אז וייר אדוניו כי השם איתו. וכל אשר עושה הוא מצליח. למה? אדוניו חשב שעושה כישוב, כל הזמן רואה את השפתיים שלו ממלמלות. אומר, מה אתה אומר? כישוב אתה עושה? אומר, לא. אתה רוצה את זה? אני אומר, כשאתה מבקש משהו, אני אומר, אי רצון שהמרק יצליח. אנחנו שמים תלמה, מרק עושה, מרק בצל, מרק, ושזה לא מצליח. יוסף הצדיק היה מתפלל לשם, אי רצון שהאוכל יצליח, אי רצון שזה יצליח, אי רצון שזה יצליח, היה מצליח. יוסף הצדיק ראה בכל דבר יד השם, לא התייחס לכל הסובב אותו, לא לבית סוהר. אתם יודעים מה זה להיות בית סוהר שנה שלמה? חודש יום בחושך בתוך בור בצינוק עם מצרים שטופים בזימה, צמאים, צמאים וטומאים, להיות בטומאה כזאת ולהישאר יוסף הצדיק, עדין ואציל, קדוש. כל אדם היה נהיה סמרטוט, היה נהיה נאבד לגמרי. אבל הוא ראה את השם, הוא ראה את השם כל דבר. השם מטפל בו. השם, הנה כבר, הנה ישב, הוא ידע. מתי? עד עת בו דברו. זה הכל בידי השמיים, הוא ידע שזה השם יתברך לטפל בו. השם מזכך אותו, הוא ידע. עם ביטחון כזה, רבותיי יקרים, איזה ביטחון של יוסף הצדיק, שבכל דבר ראה ליד השם. אז אחרי 10 שנים שהוא בבור, 10 שנים שהוא בבור, אז הוא פתאום רואה ששר המשקים בא, שר האופים בא, הוא ידע, הוא ידע שהשם עכשיו מכין את הגאולה שלו. למה פתאום בא שר המשקים, שר ישב איתו במצואר, מה פתאום, הוא חלם חלום, שהוא צריך לפתור לו את החלום. אז הוא, יוסף הצדיק, אמר לו, והיה עם זכרתני וזכרתני, זכרתני, תזכיר אותי אם תזכור אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש עזרה מבשר ודם? מה, אני צריך עזרה? אם אני רוצה להציל אותך, אני צריך עזרה מבן אדם? על כל מילה, אמרת 2 מילים, זכרתני והזכרתני. על כל מילה עוד שנה בבצוע רכוב. כל מילה מיותרת. כל מילה מיותרת של יוסף הצדיק עוד שנה בבצוע. כמה מילים מיותרות יש לנו? כמה מעשים מיותרים יש לנו? איפה אנחנו? איפה נוליך את החרפה שלנו בעולם הבא? אבל מהעונש רואים את גודל הצדקות של יוסף הצדיק, באיזה דרגה גבוהה הוא היה. ואתם חושבים, כל אדם אחר שבעוד שנתיים בשביל 2 מילים היה נשבר, מה עשיתי? מה עשיתי? לא עשיתי כלום. יוסף הצדיק, רבותיי, במקום להישבר, במקום להישבר, התחזק יותר, התחזק יותר. אמר, אני יודע, טעיתי, לא הייתי צריך להגיד את זה, והזכרתני לא לפתוח בבן אדם. אפילו כל אדם היה מת מהבור לצאת, לעשות הכל לצאת מהבור. הוא הרגיש שהוא טעה. ועוד שנתיים עבד על עצמו והזדקך. אומר, מגיע לי, מגיע לי, אני צריך להזדקך. שעוד שנתיים, אתם לא תופסים מה זה. אישה יכולה יום שלום בבית עם חלונות, עם מילונות, עם הכל, לא יכולה לשבת. הוא חייב לצאת, חייבת לצאת, חייבת לצאת. חייבת לצאת, אני מתה בבית. למה את מתה בבית? זה מת קברות? בית, עם ספה, עם שטיחים מקיר לקיר. ושכל מקרטון. כל טוב יש לך, חייבת לצאת, חייבת לצאת, חייבת לצאת. זה רשעות, כל קבוצה בתנלך פנימה, חייבת לצאת. בקיצור, יוסף הצדיק עוד שנתיים בבית סוהר לא נשבר, מקבל חינוך, מקבל חיזוק, מקבל עידוד, נהיה יותר חזק. מה הוכחה שהוא תפס את הרמז ונהיה יותר חזק והתעלה יותר בשנתיים בריקרון בבית סוהר הזה? אחרי 12 שנים בבור חשוך, תשבי לילה אחד בבור חשוך, כשיש קצר בלילה ואין חשמל, חושך, נרות, חשמלים, תביא, אני חשמלאי, אני משתגעת, אין חשמל, אין חשמל, אין נרות, אין גפרורים, אין, אפשר לשוגע, לטפס על הקירות פתאום. תראו לכם 12 שנים בבור כזה, בבור. בקיצור, יוסף הצדיק, לא רק שלא נשבר, התחשל יותר, התחזק יותר, מה הוכחה? פתאום אדם, הגוף שלנו לא בנוי להפתעות. פתאום יוסף הצדיק, מביאים לו בשורה, פרעה רוצה אותך דחוף. מספרים אותו, רוחצים אותו,
מלבישים לו בגדי מלכות, רוצים, כל אדם אחר היה משתגע, היה מתבלבל, כל אדם מעבר חד מבור לארמון מלכים, אדם משתגע. אתם יודעים את הסיפור עם עורך דין? פעם אחת היה בן אדם מבוטח לחברת ביטוח, ביטוח חיים, והוא הרוויח $1,000,000 בטעות, קנה איזה מספר לא טוב, הרוויח $27,000,000. עכשיו חברת ביטוח פחדו, אמרו אל תודיעו לו, למה? אם הוא ישמע הוא יכול למות, נשלם ביטוח אחר כך גם כן, אז אל תודיעו לו. אז איך נעשה? צריכים לתת לו את הכסף, תשלחו עורך דין שיגיד לו את זה לאט לאט, שיגיד לו לאט לאט, שיתרגל לזה שהוא יש לו כסף, הוא יסכם פלח, אין לו פרוטה, תגיד לו $27,000,000, הוא עלול למות, ואני שלם ביטוח אנחנו. טוב, שלחו עורך דין אחד הכי טוב בירושלים, מספר עפרית, הוא בא אצלו, אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, אני מילאתי השבוע לוטו. אומר, גם אני מילאתי. אומר, כן, היה תוצאות, כן, אני אין לי זמן ללכת, אני אף פעם לא מרוויח. אומר, תשמע, אפשר להרוויח $100, אם תרוויח $1,000, מה תעשה? אם תרוויח $100,000, הוא ייתן 90%, כמה אני צריך? ואם תרוויח $1,000,000, אז הוא אומר, אני אעשה ככה, אתחיל לעשות תוכנית, מה יעשה $1,000,000? $27,000,000. בסוף העורך דין אומר לו, ואם תקבל $27,000,000, העורך דין אומר לו, מה יהיה? מה יהיה אם תקבל כזה סכום? הוא אמר לעורך דין, אתן לך חצי. העורך דין התעלף, שלחו אותו להרגיע אותו, התעלף, איבד את ההכרה. אולי אתה רוצה להתעלף? אז גם הוא התעלף, אומר, איך נתתי לו כזה כסף? שניהם התעלפו. אדם שמקבל בשורה טובה פתאום, מתבלבל. יוסף הצדיק, 12 שנים בבור עקוב, עבד, בבור, אומרים לו, אתה, המלך קורא לך דחוף. הוא בא למלך, בקיצור, הוא יושב שם אצל המלך, רואה את פרעו, עבר את כל האריות, את כל הנמרים, עבר, הגיע, כולם, חרטומי מצרים, ופרעו נותן לו איזה כבוד. אומר, חלמתי חלום, ושאלתי את כל חרטומי מצרים, את כל חכמיה, ואין פותר אותם, אף אחד לא אומר, מבלבלים את המוח. יוסף קיבל כזה כבוד, שאל את כל החרטומים, כל החכמים, כל חכמי מצרים, לא עונים לי, אתה, שמעתי עליך, והוא מת לצאת מהבור. הוא יודע שכל מילה מיותרת, אם יגיד מילה הטעות, יחזור לבית סוהר עוד פעם, עוד 12 שנים. לריקבון, בלי בית שימוש, בלי טוש, בלי מים, עם קושים. אז הוא אומר לו, בפרעו, שמעתי עליך לשמוע חלום, לפתור אותו. אני הייתי אומר, אתה צודק. מה אומר לו יוסף? בלעדיי. והוא לא נותן לפרעו לגמור, פרעו היה צריך לגמור. שמעת איך זה חלום אותו, ואתה חלמתי, לא נותן לגמור. אתה עכשיו באת בית הסוהר עבד, מה אתה מפסיק את המלך פרעו הרשע? פרעו שהוא אומר אני אלוהים, פרעו אמר שהוא אלוהים, לי יהורים אני עשיתי, פרעו שהוא דגל שהוא אלוהים, מחזיק בעצמו אלוהים, מה אתה משסע אותו, מפסיק אותו באמצע הדיבורים א', וב', נותן לו מוסר על אלוקים, אלוקים אלוקים, עכשיו עזור אותו, קודם כל תצא לחירות, אחר כך תסתדר. הוא אומר ליוסף, שמעתי עליך, שמעתי עליך, לשמוע חלום לפתור אותו. יוסף מפסיק אותו, לא, תעצור רגע, זה כפירה. שתוק אותה, מה אתה אומר עכשיו כפירה באמצע? זה כפירה. בלעדיי, זה לא אני. לא אתה, לך לבית סוהר בחזרה. בלעדיי, אומר התרגום, בר מן חוכמתי, זה לא אני. בלעדיי, זה לא אני. מי? יש אלוקים. לא אתה אלוקים. יש אלוקים, יענה סוף פרעות. למה אתה לא מעיז לדבר ככה? ישים אותך בית סוהר עוד פעם. אם זה לא אתה, בשביל מה הבאתי אותך פה? תלך מחזור לבור. נכון? יוסף לא פוחד לשבת בבור. לא פוחד מכלום. הוא שמע שפרעו אומר, שמעתי עליך, כוחי ועוצם ידי, זה אתה? הפסיק אותו מיד, על יד כל השרים, בלעדיי. זה לא אני, זה השם, יש אלוקים שהוא פותר חלומות. אלוקים יענה את שלום פרעו. חזקו אותו, בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעו. אני שמעתי שאת תפרת סמלה. כן, בטח. אפילו שאת לא תפרת. את לא רק קנית כפתורים. כן, אני תפרתי, בטח. לפעמים יש כזה עוגה גדולה, סיגרים בבית, איזה עוגות עימות. איזה, את עשית אותה? כן. איפה עשית אותה? אצל גרליץ. בחנות. עשיתי אותה בחנות. עשיתי, תדעת. יוסף הצדיק אומר לו, שמעתי עליך. אומר, לא, וואלו, זה לא אני. זה לא אני. זה יוסף הצדיק. לפעמים בן אדם, אדם לפעמים רבותיי, מעירים לו הערה, אומרים לו מילה. אז יש אדם שנשבר. מאבד הכל. יש אדם שמקבל בזה חיזוק, בונה את עצמו. למה זה מאלוקים? לפעמים, כן? איזה שכנה, תגיד לך מילה לא טובה. בעלך יגיד לך מילה לא טובה. אישה טיפשה נשברת. אדם טיפש נשבר. אדם גדול בודק, זה מאלוקים. אם השם רוצה שאני אשמע את זה, זה השם רוצה שאני אשמע את זה. למה? את צריכה לתקן משהו. מה את צריכה לתקן? אברהם אבינו, אתם זוכרים, כשאברהם אבינו הלך עם שלושת הילדים שלו להר המוריה, כשאלוקים אמר לו לעשות עקדה. עם מי הוא הלך? יצחק, אליעזר וישמעאל.
הוא הגיע קרוב להר המוריה, עד שוק מחנה יהודה. בשוק מחנה יהודה הוא ראה את הר המוריה. אברהם אבינו ראה את ההר כולו אש, שכינה. עכשיו הוא לא ידע מי ראוי לבוא לראות את השכינה, מי לא ראוי, הוא לא ידע. אז הוא אמר ליצחק, מה אתה רואה? אמר לו, אני רואה שכינה, אש. אמר, תשתוק, אל תגיד כלום, תשב בצד. הוא רואה שכינה, הוא ראוי לבוא. מי שרואה, ראוי לבוא. שאל את ישמעאל, מה אתה רואה? ואני רואה כבשים, עיזים, חתולים, עצים, סלעים. שב פה עם החמור, אתה והחמור סווה. אמר לו, אתה והחמור אותו דבר, שניכם אותו דבר. החמור, הוא שאל את החמור, מה אתה רואה? אמר לו, כמו שהחמור לא מבין כלום, כך אתה לא מבין כלום. מה אתה? אתה והחמור אותו דבר. הוא נפגע ישמעאל, אני חמור. אמר לי לעזר, מה אתה רואה? אמר, אני רואה גם כן עצים של תותים, עוד משהו. אני רואה גם חתולים, עוד כבשים, גם פרה ראיתי, גמל, גמל. אמר, שב פה עם החמור, אתה והחמור אותו דבר. אברהם אמר, גם לי לעזר, וגם לישמעאל, אותו מילה, אתה חמור, אתה והחמור שווים. אני שאלתי, למה אומר להם חמור? מי שבכיתה אומר, אנחנו חמור, זורקים אותו מהבית ספר, מה זה חמור? לא יפה להגיד חמור. אברהם אבינו רצה להדגיש את הצביעה, רצה לתת דחיפה חזקה לישמעאל ולעזר. עשה לנו מרדוק שואל, אדם שלא רואה שכינה הוא חמור? הוא לא בן אדם? הוא אומר, אדם שהשם ברא, איש או אישה שהשם ברא, עם כוחות לראות שכינה. אם הוא לא רואה שכינה, זה לא אדם שהשם ברא, זה יתירה אחרת. אברהם רצה להדגיש לישמעאל ולעזר שאהב אותם. רצה להגיד להם, תראו, יצחק רואה, אתם לא רואים. אם אתם לא רואים, החמור לא רואה. ואתם לא רואים, זה אותו דבר. למה אדם שהשם ברא יכול לראות שכינה? מה הוא התכוון? תמשיכו לעלות. תמשיכו להתחזק עד שתזכו לראות שכינה. אליעזר לא נפגע, לא נשבר, למד לקח, התחזק, ועבד את השם, ושמע שיעורים, למד מוסר וצו, והתפלל, עד שראה שכינה. אליעזר, עבד אברהם, הבן של נמרוד הרשע, זכה להיכנס חי עם הבגדים לגן עדן. הלוואי שניכנס מתים לגן עדן. הוא נכנס חי לגן עדן. אליעזר, עבד אברהם. למה? כשהוא אמר לו, אתה והחמור לא רואה, ואתה לא רואה, ואני לא רואה, והחמור לא רואה, עבד על עצמו, והתעלה, לא נשבר. ישמעאל נשבר, סבא של סדאם חוסן, יצר רפא. תראו, זה נשבר, זה לא נשבר. מה רואים מכאן? איי רבותיי, מה לומדים מכאן? דווקא כשמעירים לך משהו, כשמספרים לך משהו, אז זה הכל מהשמיים. בשמיים רוצים להעיר אותך, לפתוח את העיניים. אני אומר לכם, הסוד ההצלחה של הבן אדם, סוד ההצלחה שלו, הסוד ההצלחה שלו, לראות בכל דבר ודבר יד השם. אסור לייחס, הרי כל הכוחות בטלים, אסור לייחס שום כוח לבן אדם, לבשר אדם. אני מקווה בעזרת השם יתברך רבותי היקרים, אבל צריך על זה הרבה תפילות לשם, שהשם ייתן לנו את הכוח לפתוח בו, להאמין בו, להתפלל אליו, לעשות את רצונו. אם יוסף הצדיק התעלה כל כך, התעלה כל כך, הוא באמת פרעה הרשע, הוא ראה בזה גדלות של יוסף. כשיוסף אמר זה לא אני, הוא לא רק שלא פיטר אותו, לא רק להחזיר אותו לבור. אמר לו, אחרי שהודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. שהוא לא מייחס את זה לעצמו, מזה הוא התפעל. לא לייחס את כל הכוחות שלנו לעצמנו, רק לבורא עולם, שהשם יגאל אותנו גאולת עולם, במהרה בימינו אמן.